זה רגע קדוש ברגע שבועי תמיד, אחד זוג בישראל, בארץ ישראל, כאן במדינת ישראל, כדת משה וישראל. יקרה, ישנם רגעים בחיים שמותר לספר על מה ולמה הם מרגשים בחפל כפליים. לסיפור על אלם חמודות מפרדסייה. הבחור יקר במהלך הלימודים, לפני מבחני לשכת עורכי הדין, צדה את עינו על מת חמודות תות שדה מרמת השרון. עודי מהר שכח מהלימודים, שכח מהכל, הוא חיזר אחריה במרץ בלתי נדלה במשך שנה וחצי, והנה הם כאן. היה תנוג אמיתי לדבר בגובה עיניים, להתחבר, אבל בעיקר ללמוד יהדות. להבין מה זו באמת חופה ומה זה קידושין, ולהפנים שמה שמחבר אותנו כאן להיות עם אחד זו רק תורת הנצח ששייכת לכל עם הנצח. אשר על כן אני רוצה להודות מקרב לב לרות וטל יקיריי, או כמו שהם קוראים לעצמם, חיים שלי ומלאכית, שנתנו לי את הזכות להכיר ובעיקר להיות איתם שותף באותו סוד מיוחד שכתוב בתורה, כי על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אין דבר יותר מרגש, מקודש וחשוב מאשר להיות שותף בסוד האחד של זוג יקר ומיוחד בעמינו. ונושא מכאן תפילה לכל בורא עולם, שבזכותם של אלו שאינם, שלכאורה הם אינם, אבל כתוב בזוהר הקדוש שבשעת שמחה הקדוש ברוך הוא הולך לגן עדן, ולוקח בידו כביכול את הנשמות שאינם איתנו, ללוות אותנו כאן ברגע השמחה. אשר על כן סמוכים ובטוחים אנו שנשמותיהם של הסבים והסבתות נמצאות כאן, ובראש הפמליה נמצא אביה של רות אורי זיכרונו לברכה, ובפיו שיר שבח הלל והודעה שהחיינו וקיימנו לזמן הזה לזכותם ולאושרם של כל הנמצאים. רות וטל יזכו בעזרת השם לבנות בית נאמן מיוחד קדוש וטהור בישראל לתפארת משפחות, לאושרם שלהם ולשמחת לב ידידים, והאמינו לי שאני יכול להגיד בכנות שאני בתוכם. ולנו קהל יקר, בימים אלו נישא כולנו חפיים אל הכל שבשמיים, שבעזרת השם מהשמחה הזו נושפע שפע שמחות עד 120, נשב במדינתנו בשקט ובשלווה, וינוס היגון והנחה. מזל טוב לכולנו, אמן. ברוכים השם בקראת הרוסין על הטבעת על הקידושין, אנא נו לאמן, נברך בשבילכם. יש מבצע שכל מי שישמע על השקט וכמובן יצטרף לעניית אמן יקבל עיצה להשקעה טובה בנדלן מהחתן עם ביטוח על ההשקעה מהאימא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על עריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. תליה קרי, סליחה על ההפרעה, תיקח לגימה קטנה, מה היה עם דגש על הקטנה? תודה, אמא של רות תיתן לה קלה, כי אמא תמיד נשארת אמא לתשומת לבך, בחור יקר וחביב שכיף לראות שהוא עוד מחייך. תודה. יש פה ילד מקסים, שר הטבעות, קוראים לו עידו, הוא מוזמן בבקשה לתת לי. תודה. תראה אותי כמה כיף לראות ילד שמחזיק טבעות ויש לו עוד כמה שנים לחייך. תליה קרי, טבעת זו קנית בכספך? כן. אדון תומר, כסגן ראש המועצה, תימני, אתם מבינים בכסף, היא שווה לכל הפחות פרוטה? מה הפרוטה שווה? הטבעת, כן, הקלה מיליארדים, שיווק, עורכי דין, אל תשאל.
עוד העיקר שתינה את ידי מן היד החשובה את האצבע הזו שרים הכי טוב מכל הכיוונים ובחוי יקר, לפני שאתה מקדש את רות לאישה אתה חוזר אחריי בקול ואומר הרי את הרי את חומד בהחלט מבין אותך, זה אפילו ידדי, אתה פשוט יפיופון לא קטן, אבל אני כבר נשוי. תזכן על רות להיות בטוח שזו היא, ואחרי החלפה תספר לי איך אחרי כל כך הרבה זמן יחד אתה עוד פוזל על גבר חתיך מהצד. נעשה שוב. הרי את מקודשת לי את הבת זו כדת משה וישראל. תשכחי את הפרחים, חמותך מתרגלת אליהם אם את לא שמה לי. נקרא קטע קצר מהכתובה להפסקה לפני 7 ברכות. תחזיק אותה, זה יצא יפה בתמונות וגם מקל עליי. שוויון בנטל. בסימן טוב ומזל טוב, השני בשבת 14 יום לחודש סיוון שנת 5775 לבריאת עולם למניין שאר הנומנים כאן תל אביב יפו. אנחנו עדים מחכתן היקר טל בן אלכסנדר למשפחת נחומסון, המלכלה יקרה מרת רות בת אוריאל זיכרונו לברכה לבית עדן, תהי לי לאישה כדת משה וישראל, ואני על דברתי בעזרת הקדוש ברוך הוא אעבוד ועוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל ואכבד ואכסה אותך לכל דברים יהודים שעובדים מוכרים ומחפטים את נשותיהם באמת, ואני מביא לך את כל מה שמגיע לך ועליה מזונות והכסות כדי את כל הארץ, והסכימה ברצון לאחר שנה וחצי של חיזור נמרץ ועיקש והצעת נישואים מצחיקה ומוזרה בנווה צדק, כשכאילו הוא ביקש ממישהו לצלם כאילו הצליח הסלפי ואז הוא הוציא את הבת, אז הסכימה רות להיות לטל לאישה וכל הנדוניה מפורטת בכתובה, וכן למיד החתן הקרבי, וכן גרמו ושם קביל תקנת חזל ומה שקשה לקנות בו, לאשר לקיים את כל הכתוב עליו בשטר הכתובה שנכתבה כפי ההלכה היהודית המסורה לנו מדורי דורות בלי שום שינוי כלל, והכל שריר ובריר וקיים. נאום אליעזר בן לעדני אבי הרב יעקב יוסף אוי ירבח, עד, נאום תומר בן מורי אבשלום יפת, עד, גם אני החתם מודה על כל הנעל בחתימת ידי, טל היקר, החמוד והחביב. כך שצריך להחמיד לך אחרי שהסתכלת עליי, אתה מבין? הדדי, הדדי. בחור יקר, לפני שאתה נותן לרות את הכתובה ומבטר בזה בעצם על כל הזכויות הקנייניות שיש לך במדינת ישראל, ואם אתה מחייך סימן שאין לך הרבה, אתה אומר בכל לך כתובתך, ונכון שהפעם תדע על מי להסתכל? כי רות לא תסלח לך פעמיים. מה משלי? הרי לך כתובתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ניתן השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. 7 ברכות אתם נפחים להיות נשואים, אנא ענו לי אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי אגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד יד. ברוך אתה אדוני יוצר אדם סוס תסיס ותגל עקרה בקיבוץ בניה במהרה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמח תשמח רעים אהובים
כשמיכך יצירך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה נילה רינה תיצא וחדבה אהבה ואחווה שלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל צלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה מגינתם ברוך אתה אדוני בשמח החתן עם הקלה ברוך יקר שומר סליחה על ההפרעה ותיקח לגימה יותר גדולה מהיין תשאיר גם לראות רעייתך שאת יכול לעזור לה לרדת היינומה תתחיל לשרת, תתרגל להיות נשוי תתכופף כמו כולנו, תהיה גבר, תשפיל את עצמך, תתרגל לזה, תזכר את השלושים עם מייק היום המושב בחייך, זה היה אתמול אם לא שמת לי. בוא חבר למועדון בונבון. כל מי שלא התחתן וסבור לתומו שזה כדאי, בזמן לנסות לשתות מהכוס אלי זה יעזור, למרות שלסון העשיר שלי אומר, שאם כבר, תפילה אמיתית לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, וכמובן לתת לי את הפרטים, עדיף. כאלה כאלה בעצם לפי הלכה היא ניתם טקס החופה ולכן כעת אבל אך ורק כעת כשרות וטל נשואים יש את הזכות בעונג לתת לרות הזדמנות להעניק מתנה לאישה ופשוט להרגיל את טל שמכאן ועלה כל מה שהוא יקבל אבל הכל יהיה מהוויזה שלו וכרגע נותן לכלה לומר מספר מינים אם יש לה את זה ואיך שאני מכיר את רות יש לה את זה בואו נראה כל הדברים שאני רוצה להבטיח לך לקראת הפרק החדש שאנחנו מתחילים אבל לפני זה אני רוצה לספר לאורחים שלנו סוד לפני קרוב לשנתיים דיברתי עם אל בדודה שלי שנמצאת איתנו עכשיו דרך הטנגו והיא סיפרה לי שמצאה בגולה את הנוסחה לאושר איך להכניס לחיים שלנו את מה שחסר והיא לימדה אותי שכל לילה לפני שהולכים לישון צריך לקרוא תפילה ליקום בתפילה מודים על מה שיש, מוכירים את העושר והטוב, ובסוף מזמנים את מה שחסר. וכבר באותו הלילה, כמו ילדה טובה, נכנסתי למיטה, לקחתי פתק, לקחתי עט, והתחלתי לכתוב על הדברים שאני מודה עליהם. על המשפחה, החברות, הבריאות, ההישגים, וכמובן שכתבתי גם על מה שחסר. כתבתי על גבר שיואב ויעריך אותי, שיש שאפתן מצד אחד, אבל שיצליח להכיל את כולי מצד שני. שיהיו לו חלומות משל עצמו להגשים, אבל שיעשה הכל כדי להגשים גם את החלומות שלי. שיהיה שלם עם עצמו ויעשה אותי שלמה עם עצמי. שיהיה לי לעמוד תווך, אחד שאוכל להישען עליו, שידע שלא משנה מה, הוא יהיה שם. נשמע לכם מוכר? באותו לילה... באותו לילה זימנתי לי אותך, והנה אתה היום, ההתגשמות של כל מה שאיחלתי, עומד לצידי מתחת לחופה. אבל מי שמכיר אותי יודע שאין אצלי שמחה בלי עצב. אין אצלי רגע של אושר שלא מלווה בתהייה מה אבא שלי היה אומר. אבא שלי היא דמות מאוד מרכזית בחיים שלי. אולי דווקא החיסרון שבדמות הזו הופך אותה לכל כך משמעותית. מאז שאני זוכרת את עצמי יש לי את הרצון לדעת שהוא כאן איתי, שהוא מרוצה ממני ומרוצה מהבחירות שלי. והחשש שלי תמיד היה שלא ידע מה הוא באמת היה חושב. אז אהוב שלי, אני מסתכלת עליך היום, ואין בי טיפה של תהייה. אתה הגבר שאבא שלי היה בוחר לי, אתה החצי שלי, אתה המשלים אותי. אני מבטיחה לך היום, מול כל העדים כאן, שאוהב אותך לעד, שלא אקח אותך כמובן מאליו,
שיתפח את הקשר שלנו, שימשיך להאמין בך, שיהיה לתמיד עזר כנגדך, שיהיה רכה כשתבקש וקשוחה כשצריך, שלא אתן לך לוותר על החלומות שלך, שיהיה לך לאוזן קשבת, לחברה טובה, לשותפה טובה ושותפה לנחלה. אוהבת אותך עד שלא נותר לי מקום בלב. הוא יודע שזו ההזדמנות האחרונה שלו להגיד מילה בבית, נתן לו אותה. אם באמת הייתי חכם, הייתי מקריא את זה לפניה. לא, כתבה, התפיסה, אני ככה. קודם כל, משפחה אהובה שלי, משפחה עתידית שאני...